היי, אני רונית לוין, ואנחנו במפגש בנושא בנקים ושוק הכסף, דוגמה מספר אחת. ידוע כי יחס הרזרבה במשק שווה ל-0.4. עקב התמוטטות אחד הבנקים במשק, חלה ירידה בביטחון הציבור בבנקים, ולכן הציבור הגדיל את כמות המזומן שהוא מחזיק בידיו ב-1,000 שקלים. הבנק המרכזי מעוניין לשמור על כמות הכסף ללא שינוי. איזו מדיניות תביא לתוצאה זו? לפני שנמשיך, אנא ייצרו את הסרטון ונסו בעצמכם. בואו נחלץ את נתוני השאלה. יחס הרזרבה במשק שווה ל-0.4, R שווה ל-0.4, זה אומר שהמכפיל, שהוא 1 חלקי R, שווה ל-2.5. הציבור הגדיל את כמות המזומן שהוא מחזיק בידיו ב-1,000, זה אומר שחל עירוי פנימי, איזה? שלילי של 1,000, נכון? מהי מטרת השאלה? מטרת השאלה היא שהבנק המרכזי מעוניין לשמור על כמות הכסף ללא שינוי. זה אומר שדלטה M שווה ל-0. בואו נסתכל רגע על דלטה M. דלטה M אנחנו יודעים שווה השינוי במבט, מזומן בידי הציבור, ועוד השינוי בפקדונות עובר ושב. אנחנו רוצים שכל הסכום הזה ביחד יהיה שווה ל-0. נתון לנו שהמזומן בידי הציבור גדל ב-1,000. מה צריך להיות השינוי בעובר ושב על מנת שכמות הכסף לא תשתנה? אתם צודקים. העובר ושב צריך לרדת ב-1,000. עכשיו נשאלת השאלה, מה צריך הבנק המרכזי לעשות כדי שהעובר ושב ירד ב-1,000 כאשר נתון שחל עירוי פנימי שלילי של 1,000? בואו נסתכל על מאזן הבנק. נתחיל מזה שאם יחס הרזרבה שווה ל-0.4, אז על כל X שקלים שיש לי ברזרבה, יכולים להיות לי פי 2.5 איקס בעובר ושב ופי 1.5 איקס בהלוואות. אנחנו רוצים שהעובר ושב בסך הכל ירד ב-1,000. זה אומר שכדי שהעובר ושב ירד ב-1,000, השינוי הסופי ברזרבה צריך להיות מינוס 400. אבל מה היה לנו? כשאומרים לכם שהמזומן בידי הציבור גדל ב-1,000, זה אומר שהרזרבה ירדה ב-1,000. ה-1,000 שקלים של העלייה במזומן בידי הציבור נמשכו מהרזרבה. בואו נסמן באות A את העירוי החיצוני החיובי שהבנק המרכזי צריך לבצע. למה עירוי חיצוני חיובי ולא שלילי? כי אם בסך הכל אנחנו רוצים שהרזרבה תרד ב-400, כשהשינוי הראשוני היה מינוס 1,000, זה אומר שצריך להוסיף לסכום מסוים שאנחנו לא יודעים כמה, תכף נמצא אותו, A שקלים פה, הנה, כדי שהתוצאה הסופית תהיה 400. אז מינוס 1,000 ועוד כמה ייתן לי מינוס 400? והתשובה היא פשוטה, 600 שקלים. אם הבנק המרכזי יזרים לרזרבה 600 שקלים, כלומר יבצע עירוי חיצוני חיובי בסכום של 600 שקלים, אז ביחד עם העירוי הפנימי השלילי של 1,000 שקלים, הרזרבה תקטן ב-400. וכשהרזרבה קטנה ב-400 ונכפול אותה פי 2.5, העובר ושב יקטן ב-1,000. כמובן שההלוואות יקטנו ב-600 כדי ששני הצדדים יהיו שווים. עכשיו בואו נעבור לתשובות. לפני שנעבור לתשובות ונסמן את התשובה הנכונה, איזה מבין התשובות ניתנת לפסילה עוד לפני שנמשיך? אנחנו רוצים בעצם לבטל את השפעת העירוי הפנימי השלילי על כמות הכסף. כלומר צריך משהו שיגדיל את כמות הכסף, כי עירוי פנימי שלילי מקטין את כמות הכסף. תסתכלו רגע על סעיף 4, מכירת אגרות חוב לציבור. מכירת אגרות חוב לציבור בהגדרה זה עירוי חיצוני שלילי.
כלומר, אם הבנק המרכזי ימכור אגרות חוב לציבור, אז באופן כללי, זו פעולה שמקטינה את כמות הכסף ולא פעולה מנטרלת. אני פוסלת את האפשרות הזאת עוד לפני שאני בודקת אותה בכלל. גם אפשרות 3 ניתנת לפסילה עוד לפני בדיקה. למה? כי כאשר משנים את יחס הרזרבה ולא משנה אם מקטינים או מגדילים, אנחנו צריכים לדעת מה הייתה הרזרבה במצב המוצא. נתוני השאלה לא מאפשרים לנו לבחון את האפשרות הזו, כי אין לנו נתונים על הרזרבה במצב המוצא. גם אותה פוסלים. זאת אומרת שהשאלה האם הבנק המרכזי צריך לקנות אגרות חוב מהציבור בסכום של 600 שקלים או בסכום של 100 שקלים, כי באמת קניית אגרות חוב מהציבור, המשמעות שלה שווה לעירוי חיצוני חיובי, שזה גורם שיכול לנטרל את העירוי הפנימי השלילי. התשובה שאנחנו מצאנו מבחינה חישובית היא כמובן אחת, אבל ראיתם איך צמצמנו את האפשרויות? נתראה בסרטון הבא.